מונדיאל רונלדו, מסי ואנחנו, שישי לנפש 305 לאנשים יקרים, מוזמנים לתת לייק ולשתף. בקרוב אני מציין שש שנים של כתיבת הטור. רבים שאלו אותי, יובל, מתי אתה מוציא ספר של מיטב הטורים? אז אני אשמח לשמוע מה אתם חושבים על זה. משוב קצרצר של חצי דקה, ואני אודה לכם. אז המשוב פה, אתם מוזמנים ללחוץ, וקדימה. סיפור ראשון על רונלדו הצולל ומודעות עצמית. התודעות עצמית היא תכונה שכנראה רבים מאיתנו סבורים שלהם יש ולאחרים אין. קבלו דוגמה מהמונדיאל. חלק בלתי נפרד מהמשדרים והמשחקים זה הפרשנים. והנה יושב לו באחד האולפנים שחקן פעיל בליגת העל, נוותר על שמו, שמפרשן את המשחקים. בהפסקה של אחד מהם הוא ביקר את רונלדו שמהלך המשחק צלל ברחבה, כלומר התחזה כאילו הוכשל במטרה לסחוט מהשופט שישרוק פנדל. הקשבתי ולא האמנתי. הפרשן הזה הוא מגדולי המתחזים בליגת העל שלנו. כל שופט יודע להיזהר ממנו, משום שהוא ידוע כאחד שאם מגן במרחק חצי מטר ממנו, הוא נופל ומתפתל מכאבים, כאילו אריק זאבי עצמו עשה לו ייפון. זה הזכיר לי את סיפור יחידי דוד המלך, בת שבע. נתן הנביא מאמת את דוד המלך, ושם לו מראה מול פניו. ספר שמואל ב', פרקים יא יב'. למי שלא מכיר, לצעירים. בתמצית, דוד חושק בבת שבע היפה, בכדי שיוכל לממש את תשוקתו, הוא שולח את אוריה החיתי בעלה לחזית שדה הקרב, והוא נהרג. נתן הנביא נשלח על ידי אלוהים, ומספר לדוד את הסיפור על אדם ששמו רש, שלא הייתה כבשה אחת בלבד. ואז מגיע איש עשיר, שגוזל את כבשתו היחידה, ושואל את דוד, מה דעתו? דוד עונה, בן מוות האיש. ויאמר נתן אל דוד, אתה האיש. כל אחד מאיתנו זקוק לנתן הנביא כזה בכדי לגשר על הפער שבין מה שאנחנו חושבים על עצמנו לבין מי שאנחנו באמת. סיפור שני, איך רונלדו כמעט הפסיד. דקה עשירית במשחק של פורטוגל מול גאנה, רונלדו מקבל הזדמנות פז לעלות ליתרון, אבל הכדור שהוא מקבל בורח לו וכך גם ההזדמנות לשער. למה הכדור ברח לו? הפרשנים פספסו את זה, אבל אני ראיתי מה הסיח את תשומת ליבו של רונלדו. כאן אני רוצה לספר על חוק האחוז אחד. מה החוק הזה אומר? אם אתה רוצה לנצח, עליך לשים לב לפרטים הקטנים ביותר. כל אחד, כל פרט יכול להיות דומיננטי. זה אומר אלפי פריטים. אז מה קרה לרונלדו? סרט הקפטן שלו לא היה מוצמד כמו שצריך לזרוע. הוא התעסק איתו בדיוק, בדיוק כשהגיע אליו הכדור, בגלל שהוא לא היה ממוקד לגמרי בקבלת הכדור, אלא בסרט, הכדור ברח לו, והוא החמיץ את ההזדמנות. לשמחתו ולמזלו של רונלדו, אחר כך הובקעו שני שערים, פורטוגל ניצחה. אלוהים נמצא בפרטים הקטנים וכל פרט קובע. סיפור שלישי על מנהיגות. מסי הגיע למונדיאל עם ארגנטינה ועם משקל כבד, כבד כבד על כתפיו. התואר היחיד שחסר לו, שמפריד אותו ממרדונה, הוא תואר אלוף עולם. והנה במשחק הראשון והחשוב, ארגנטינה מפסידה לנבחרת ערב הסעודית, שלא נחשבת. לחץ מטורף וכאן אנחנו נתמדדים בהתמודדות שלנו עם לחץ. מסי אוסף את חבריו רגע לפני המשחק בחדר ההלפשה ומרביץ בהם נאום, אנחנו קוראים לזה נאום, נאום ציונות, הנבחרת יוצאת ומנצחת את מקסיקו 2-0, כשמסי עצמו מבקיע את השער הראשון. ארגנטינה ומסי התמודדו בדרך מרשימה עם הלחץ המטורף וניצחו את המשחק השני גם ועלו לשמינית הגמר. תהילתנו אינה נמדדת ביכולתנו לא ליפול, כי אם ביכולתנו לקום לאחר הנפילה. מוזמנים שתף, שבת שלום, יבעל הילם. תודה לאופיר ברף העורך ולמרגנית שסייעה. כל טוב.